להודות השם יתברך על כל הטוב והחסד שהוא עשה איתי, שהוא עושה איתי תמיד. לאישה הנהדרת שהוא נתן לי, שהיא דוחפת אותי תלמיד ללמוד, לבנות הנהדרות, הזכות שעליתי לארץ ישראל ואני גר כאן בארץ ישראל, ובעיקר הזכות שהוא נתן לי תחרות על רבי אברהם הכהן, שתפס אותי מהאוזניים לפני 6 שנים ופתח בפניי את עולם הגמרא, שמבחינתי זה היה סינית גמורה, וברוך השם כבר זכינו לסיים ביחד כמה מסכתות, וממש רוב העולם הרוחני שלי היום בזכות האיש היקר הזה, ואין דרך להודות לו על זה. כיפק לעזור. ממש ככה, ממש ככה. אז סיימנו מסכת קטנה, מסכת הוריות, קטנה אבל ממש מורכבת. המסכת מדברת בגדול, בלי להעלות אתכם ככה יותר מדי, על העבירות שבן אדם יעבור בשגגה, עבירות כרת שבן אדם יעבור בשגגה, ואז כידוע בן אדם שעובר, כמו לצורך העניין חילול שבת בשגגה, צריך להביא קורבן חטאת. ואנחנו רואים שם לצורך העניין לאורך כל הגמרא הרבה סיטואציות, מה קוראים בית הדין לצורך העניין בא והטעה את הציבור ואמרנו לכל חלב לצורך העניין, ובכלל שם אחרי זה כמובן דברים הרבה יותר ספציפיים, אם זה כהן גדול, אם זה נשיא, אם זה מלך וכדומה, אבל בגדול אם בית הדין בא והורה לציבור לאכול חלב, שזו עבירה שיש עליה כרת, אז כתוב שם לצורך העניין שבית הדין מביא פער, ובעצם הציבור פטור, ומשם הוא בעצם מוציא רק 2 מקרים, שאותם 2 המקרים האלה לא פטורים, שזה תלמיד חכם ומבית. תלמיד חכם, כי אנחנו אומרים לו, רוב הציבור אומרים, אוקיי, הוא הולך אחרי הרבנות, הם אמרו לאכול, אכלתי, מה אני אשם? אז הם עשו טעות, הם מביאים פער וחברים על כולם. מתלמיד חכם מצופה אתה הרי בקיא, אתה יושב ואתה לומד תורה, אז הם אמרו, אז אתה מבין שיש כאן איזה בעיה, אז אותך הפער לא יחפר, זה לא יחפר עליו, ובבית כמובן ידוע, אתה יכול גם ככה חזיר בכיפור שאחד ביום שבת, אז מה זה משנה גם? אז זה ודאי לא יחפר עליך. אבל מכל המסכת הזאת שמתמקדת בעיקר בעניינים האלה, דווקא יש פה 2 דברים קטנים שהם לא מוזכרים הרבה, זה ממש בקטנה, אבל דווקא עליהם אני הייתי רוצה לדבר לפני שנעשה את הסיום, וזה על המעלה של תלמיד חכם, שהיא יקרה לדיבי, ואני אף פעם לא לוקח טרמפיסטים, אלא אם כן הם שחור לבן, והם מדברים כאן על 2 דברים במסכת הזאת. אחת, באמת, תלמיד חכם, יש לו הרבה מאוד אחריות על הכתפיים, ולכן הוא לא נכלל בכלל לציבור. אם הציבור חטא בשוגג, אבל אתה היית אמור לדעת שזה לא ככה, אז איתך מקפידים יתר על המידה. ומצד שני, המשנה האחרונה שלנו במסכת, כתוב ככה, כהן קודם ללוי. אנחנו מדברים על כל מה שכבוד שעושים לבן אדם, לעלות, לכבד אותו על כל הזה, אז כהן הוא קודם ללוי, לוי לישראל, ישראל לממזר, ממזר לנתין ונתין לגר, וגר לעבד משוחרר, וגר לעבד משוחרר, וכתוב זה מתי, בזמן שכולם שווים, אם כולם אותו דבר, אז זה הסדר. אבל אם היה ממזר תלמיד חכם, מדברים כאן על ממזר, שזה כאילו נראה לנו מוזר. ממזר תלמיד חכם הוא קודם לכהן גדול עם הארץ. ממזר תלמיד חכם קודם לכהן עם הארץ. עכשיו לא הייתי רוצה להתמקד דווקא בשני המקרים האלה שמראים כאן בעצם את הרי הממזר, אנחנו ראינו אותו, הוא לקראת הסוף בכיבודים. מה קורה שהוא לפני כהן גדול במקרה שהוא תלמיד חכם? אנחנו רואים כאן את הגדולה שיש בתורה, בלומדי תורה. והרב רפאל זר, השם ישמור אותו, דיבר אז בזמנו שבאמת שלו הרבה מאוד יצרה, אנחנו באים, מתפללים, קמים בבוקר מתפללים, אוכלים כשר, מברכים, שאומרים שבת, אבל איזה דתי אני? עכשיו אני לא... הרבה פעמים יש לנו לפעמים כזה, קצת רגשי נחיתות כזאת, של יכולתי יותר, או איך נפלתי בעבירה הזאת, או איך זה... אבל הוא אומר, חבר'ה, תתחילו להתמקד קצת, יש כל כך הרבה מיליארדים של אנשים, מתוך המיליארדים האלה, כמה הם באמת יהודים? קומץ קטן. מתוך הקומץ הזה של יהודים, כמה זוכים לנסות לשמור תורה ומצוות? זה קומץ עוד יותר קטן. כמה מתוכם באמת מגיעים עכשיו להתפלל? עוד יותר קומץ קטן. כלומר, אתה זה שבא ואומר, תראה איזה דתי אני, אתה שייך לקומץ של הקומץ של הקומץ, שבא ועושה את רצון השם ביחס לכל העולם כולו. וכל פעם שאני בא ואני לוקח איזה בחור באוטו, אני תמיד שואל אותו שאלה ככה קצת בשביל לא לעזבן אותו, אבל לעורר אותו, כי לפעמים השגרה היא
היא האויב הכי גדול של הבן אדם, והם שוכחים מהגדולה שלהם, אותם התלמידים האלה. אני אומר, אתה יודע מה המשפט אומר, אם לא ברית יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי? אז הם כן, לפעמים מגמגמים, לפעמים כן, אני יודע מה זה, אבל אם לא ברית יומם ולילה, כלומר, אם לא הייתי בורא את התורה, כי והגיד לו יומם ולילה, אז אם לא הייתי בורא את התורה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי, לא הייתי בורא את העולם. כלומר, אתם הקומץ הזה, שכל התקשורת יוצאת נגדם, שכל העולם יוצא נגדם, שכולכם רבים על הכמה מאות שקלים המסכנים, הבזויים האלה שנותנים לכם, שמורידים לכם את המת. בזכותכם יש עולם, יש את ביידן וטראמפ ונתניהו וכל החרטאווית הזה. כל זה בזכות הלומדי תורה, סליחה על הדיבור הזה, אני בקושי דתי. זה לגבי הנחיתי שדיברתי עליו. בזכותכם יש עולם, אם אתם לא כאן אין עולם, זה לא שאין כלום, אין כבישים, אין רכבים, אין כלום. ולכן כאן בעצם אני התמקדתי דווקא מכל המסכת הזאת שלא ממוקדת לצורך העניין בזה, דווקא שני הדברים האלה משכו דווקא את תשומת ליבי, ונהניתי מהם מאוד, כמה אנחנו צריכים להכיר ולהוריך תלמידי חכמים, שבאמת, הנה יש שם את הבחור שם שמתחבא עם המגבעת והפעות הקטנות שלו. בזכות הבחורים האלה, העולם הזה קיים, ויש לנו זכות קיום במדינה הזאת, ברוך השם. אז ברשותכם אני אסיים כאן את המסכת, נעשה את זה שלנו. מה השם? עזיז בן סעדה. העילוי נשמת עזיז בן סעדה. אנדרי בן סעדה. לא, מרים. הרב ממרי. בן סעדה ואליהו. עזיז. בעזרת השם. ולאחזר בעזרת כל החיילים שלנו וכל החטופים שלנו. שתבוא גאולה. אז ככה, הסיום מסכת, יש לנו כאן את רבי יוסף סיני, יש לנו סיני ועוקר הרים. סיני בן אדם שאומרת הגמרא, בן אדם שהוא נקרא סיני, זה בן אדם שהוא בא והוא בקיא בהלכה, הוא בקיא בתורה, אבל הוא לא פלפלן, הוא לא בן אדם חריף. ויש עוקר הרים זה אחד שממש כל דבר נכנס לתוך הקרביים של הזה, ויודע להתפלפל בוחרי, וכל דבר יש לו בשונה. ושונים מי עדיף, כאילו בן אדם שהוא עוקר, בן אדם שהוא סיני הוא עוקר הרים. ולא ידעו. וזה היה בעצם, שלחו את השאלה הזאת לארץ ישראל. וזה היה בעצם שני אנשים שדיברו עליהם, זה רבי יוסף, שהוא היה סיני, רבא שהיה עוקר הרים. ולא ידעו את מי לשים בעצם בגדולה, מי הולך לנהל כאן את כל העניינים. שלחו לארץ ישראל, והתשובה חזרה. ומה היא חזרה? אמר, סיני עדיף על עוקר הרים. למה? כי זה הבסיס לכל דבר. גם הגמרא שלנו, היא מתחילה במשניות, גמרא, ואז מתחיל הפלפול. קודם כל הבסיס. וזה גם התשובה שלנו, עם הארץ, עם ישראל בא ורוצה לדעת, אוקיי, הלכה למעשה מה אני עושה, לא צריך את הפלפולים עכשיו, אני צריך מה אני עושה עכשיו כרגע. הגיעה התשובה שלצורך העניין, רבי יוסף שהוא סיני הוא צריך להנהיג. ברוב שהוא היה ענב, למרות שחזרה התשובה הוא לא היה מוכן. הוא אמר לו שרבא הוא ינהיג. וככה זה היה במשך 22 שנים. ולא רק שהוא נתן לו קדימה, במשך כל התקופה הזאת, 22 שנים, שהוא היה גדול במעלה, הוא לא ניצל לרגע אחד את המעלה שלו. גם בדברים הכי קטנים הוא לא היה נותן שיבוא אליו לכבד אותו, הוא היה הולך רק כדי לשמור על כבודו של רבא. וכל הסיפור הזה הגיע בסופו של דבר, אחרי כמה שנים, היה 4 אמוראים שישבו איתם, שזה אביי ורבא ורבי זרע ורבא בר מתנה. והם היו יושבים ואמרו, אוקיי, אנחנו צריכים שאחד מאיתנו כאן הוא יניק את זה, איך אנחנו נדע מי יניק? אז הם אמרו ביניהם, אוקיי, מי שהביא איזו הלכה שאי אפשר להפריך אותה, אז הוא יניק. וכל אחד הביא איזו הלכה, ויצא שאת ההלכה של אביי אף אחד לא הצליח להפריך. ואז אמרו, אוקיי, רבא בא אליו, אמר לו, תשמע, אתה הולך להנהיג אותנו. עכשיו היו שם 4, והם אמרו, אוקיי, מתוך השניים שנשארו, בא אלו רבי זרע ורבי בר מתנה. היו הם היו שם מתוך האחר. אז הם אמרו, אוקיי, מי היה עדיף משנינו? אחד שהוא סיני ואחד שהוא פלפלן. רבי זרע חריף ומקשה, ואילו רבא בר מתנה הוא מתון ומסיב. ולא היה חריף ומפולפל. לתרץ מיד, אלא היה מעניין במשניות, ואז היה בשיקול הדעת נותן את ההלכה, ושם הם אמרו זה תיקו. הגמרא לא באה ופוסקת מי יותר טוב ומי פחות טוב, הם
פסקו שם שזה תיקו, וככה מסתיימת המסכת שלנו. ובלי נדר אדן הלך כהן משיח, סליק הלך מסכת הוריות. אדן הלך מסכת הוריות, ואדן הלך דעתן הלך מסכת הוריות, ודעתך עלן. לה נשתנה מנך מסכת הוריות, ולה תתנשא מנם. לה בעלמא הדין, ולה בעלמא דעתה. יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתהיה תורתך אומנותנו בעולם הזה, ותהיה עמנו לעולם הבא. חילה בר פפא, רבי בר פפא, לחון בר פפא, אחיה בר פפא, אבא מרי בר פפא, רפרם בר פפא, אחיל בר פפא, סוכרא בר פפא, עדה בר פפא, דרו בר פפא. ערב לאדוני אלוהינו ודברי תורתך בחינוך עמך בית ישראל, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שלך ולומדי תורתך לשמה. ואוהבי תחזמני מצוותיך, כי לעולם יהי ליבי תמים בחוקיך. למען לא אבוש, לעולם לא אשכח פקודיך, כי בם חייתני. ברוך אתה אדוני למדני חוקיך. אמן אמן אמן, סלע ועד. מודים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש ולא שמת חלקנו מיושבי קרנות. שאנו משכימים ומשכימים, אנו משכימים לדברי תורה ומשכימים לדברים בטלים, אנו עמלים ומעמלים. אנו עמלים מקבלים שכר ועמלים ולא מקבלים שכר. אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיי העולם הבא, ואנו רצים לדבר שחת, שנאמר ואתה אלוהים, תור ידיהם לדבר שחת. אנשי דמי ומרמה לא יחצו ימיהם, ואני אבטח בך, יהי רצון לפניך אדוני אלוהי. כשם שעזרתני לסיים מסכת הוריות, כן, תעזרני להתחיל מסכתות וספרים אחרים ולסיימם, ללמוד ולמד, לשמור ולעשות את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, ובזכות כל התנאים והמורים ותלמיד החכמים יעמוד לי ולזרעי, שלא תמוש התורה מפי ומפי זרעי וזרע זרעי עד עולם, ותקיים בי. אני קורא את זה, אבל גם אתה, זה לא יפה שאני אומר זיל זרעי, זרענו בעזרת השם, שתקיים בנו. תנחה אותך ובשוכבך תשמור עליך, והקיצות היא תשיחך, כי בירבו ימיך וסביבך שנות חיים, ואורך ימים בימינה, ובשמאלה עושר בכבוד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך דמו בשלום. יתגדל ויתקדש, שם רבה. נחמד דין הוא העתיר להתחדתה, ולחיה מתיה, ולעסקה יתפון לחיי עלמה, ומבנה קרתה לירושלם, ושכללה יחלה בגאווה. ולמעקר פרחנה נוכרה מנהרה, ולהטבה פרחנה תשמיה, ויעטרה, וימליך קודשה ובריחו במלכותה, ויקרב, ויצמח פורקנה ויקרב משיחי. ויכון ובמכון ובחדכו בית ישראל, מעגלה בזמן קריב, ואמרו אמן. דיבחו אתה אדם ובו אתה ואתר, יהיה לנו מקום לקום חינה וחזור לחמי, ינקודם ומש מנה וערב, ימונה, ישנה העולמין שמהחיים לסבא ושבא בנחמה ושדבר ופרוע ולעשר לך פרעה וברכה והצרה. לנו כל ישראל. ישראל וימו אמן, ושלום ואומר, וברכה מצה שלום עלינו, וברכה ישראל וימו אמן.